פתאום אחרי שעה ושלוש את לא עצרת לי, סימנת לי מאמי סורי, נוסעת לציפורי, חברים שלי טסו לפניי וזה שבר אותי. איחרתי לבית ספר, הגעתי רק בעשר. איזה קור, כל הגוף שלו רועד. לקחת קילו מלח ופיזרת על הפצעים, זה ממש לא אשמתו, זה אשמת הטסטרים. נו די כבר, זה שוב קהילתי, איך אתם מצפים שאני אהיה איכותי? שלא תעז להעביר עליי ביקורת אחרי שאתמול לא עצרת לי בצומת. כי הפיקנטו ואת לא עצרת לו, זה משהו שלבשתי, שברגע התקלחתי. נו כבר תודי שיצאת לא בסדר, אני גר ממך פה מטר, תעצרי לא ייפול הכתר. זוכר שאיחרנו לתיאוריה, אמרת שלתפוס זה עניין של מזל, חלמנו להגיע להיסטוריה, לא תפסנו וציטטת את החז"ל, אמן. אידוי, איחר את ההסעה, לא הגיע לבית ספר ובקיץ קייטנה, תמשיך לתפוס גבר ותשתה את העולם, הכל יהיה בסדר, יש הרבה מכוניות בים. עכשיו אחרי שנה ושלוש, כבר ויתרתי, השמיים צבע מנטה, אני לא מבין את הקטע. היי, לאן אתה צריך? כי הפיקנטו ואת לא עצרת לו, זה משהו שלבשתי, שברגע התקלחתי. נו כבר תודי שיצאת לו בסדר, אני גר ממך פה מטר, אם תעצרי לא ייפול הכתר.